מה זה בית מקדש? אנחנו יודעים שכשאלוקים נתן את התורה לעם ישראל, הוא נתן אותה בשירה. אין השכינה שורה אלא מתוך שירה. בית מקדש היה כזה מקום של שמחה. לכן התורה אומרת שבשעה ששרתה שכינה במשכן, כולם שרים. וירא העם וירונו, ויפלו על פניהם, מרוב שמחה. כך גם היה כששלמה המלך חונך את הבית הראשון, כתוב שכל הכהנים שרים, מנגנים, מחצוצרות, כשכל המנגינות יחד מתלכדות להיות כאחד, שורה השכינה. זה מקום שבו הייתה שירה שמצליחה להביא את האדם כמעט להיות נביא. כן, זה היה כישרון של הלוויים שהיו יודעים לראות את הבן אדם, כך שמעתי מאבא, לכוון למקום שלו, לעשות את הניגון הנכון, הוא נפתח לו הלב, רץ על השם יתברך. זה הכישרון מדהים של שירה שמסירה את כל העצבות, את הצער, הרופא לשבור הלב, מחבש לעצבותם, מוציא את כל הייאוש, מוציא את כל הקנאה והשנאה והתחרות. עושה לנו לב טהור, וטהר, שמח נפשנו בישועתך, וטהר ליבנו לעובדך באמת. איזה מנגינה מטהרת הייתה שם. פלא שכולם היו רצים בירושלים, כולם היו רצים לבית המקדש, זה היה ניגון שמביא השראת שכינה. זה הייתה ירושלים, זה היה בית השם. יהי רצון שיאמרנו שיר המעלות, בית השם נלך, שמחתי, שמחתי במומי, בית השם נלך. אמן.